אז עכשיו אנחנו נעשה דו-קרב. כל אחד מאיתנו בוחר לעצמו חבילה, עד שנשארת חבילה אחת על השולחן. ואז אנחנו מתחילים קרב של שליפות. ומי שמפסיד, אז הוא לוקח את החבילה האחרונה, ואז אם יצא לו קלף נדיר, אז הוא מנצח. בדיוק. מוכן? כן. יאללה. אבן יער מספריים, המנצח ב-0, 2, 3. אני בוחר בזה. יאללה. לך יש יותר. מה פתאום? יש לי 3, תסתכל. את זאת אתה בוחר לפתוח ראשונה? כן. אתה מרגיש שיש פה משהו? כן. כן? תריח אותה. צ'רמלון. צ'רמנדר. צ'רמנדר? צ'רמלון. צ'רמלון. מעניין אם יש פה משהו. אני נצח אותך. לא. אני אכסח אותך. את לא. אני כן. טוב. איזה אנרגיה. איזה חשמל. אנרגיה. חשמל. מים. חשמל. מים. חשמל. אופן. אופל. יאללה. תתחיל. איזה מהפרק אתמול. עם אבן הירח. נו, 6, 7, 8. רגע, מה? התבלבלנו בספירה. לא, יש לך פה עוד, עכשיו זה נדיר? לא? יש פה הולו כזה. מה יש עכשיו? יש משהו? כן. בטוח? כן. לא. עכשיו תורי. עכשיו אני פותחת. יש פה משהו? אני מרגישה שיש משהו. יש. יש? בוא נראה. יש פה איזה... אני רוצה שיצא את הקלף הזה של בלבזאור. אני רוצה הנדיר שתצא הזה. את הצ'רמלון. את הצ'רמלון? כן. איזה אנרגיה? מים. מים? כן. אני אומרת... על חושי. על חושי. חשמל! אני שולפת. לא. כן? התבלבלתי. זובה. יש משהו? כנראה. אתה מוכן? כן. כן? אני יכולה לפתוח אחרון. גולם! יש לנו אותו כבר, אבל אני חושבת שבסיבוב הזה אני ניצחתי אותך. אז עכשיו אני. עכשיו זו החבילה השנייה שלך. תראה להם. יש פה משהו? אני ארגיש. תרגיש. נו. לא? אין כלום? בטוח? כן. אש. אש? כן. עשב. עשב. 1, 2. אתה מעביר מהר מדי. נו. מה? רגע, נדיר, פסיידק, יש פה משהו? לא, זהו, זה האחרון. אני לוקח מזה. לא, אתה לא לוקח ממני. אז עכשיו אני פותחת את החבילה השנייה שלי. אני שלפתי אחד שכבר הוסלב. ואתה עוד לא שלפת. מציאה אמיתית. עכשיו אני פותחת את החבילה השנייה שלי, ואחריה יישארו לרן חפיסה אחת ולי חפיסה אחת. עדיין הכל פתוח. יאללה, פתח את החבילה השנייה שלי.
מה אתה חושב? יש לי פה משהו? לא. למה לא? כי אתה לא רוצה שיצא לי משהו? כי אני יודע שיש לה משהו. אתה יודע שיש משהו? כן, כי הסתכלתי. תשים הציצן אתה, יאללה שלך. לא! איזה אנרגיה זה? איזה אנרגיה? חשמל, תגיד מהר, חשוב מהר. מים. חשמל! זוהר, אבל יש. אבל זה פעם שנייה שאני מנחשת נכון. אני עכשיו. לא. כן, זה החבילה שלי. פיקאצ'ו. פיקאצ'ו. איך מייבי אמרה היום? אני אוהבת פיקאצ'ו. כל הזמן יוצא לנו את הכדור הזה, נכון? בלון הזה, מה שזה לא יהיה. יאללה. בוא נראה אם יש פה משהו. לא. יש עכשיו משהו? נראה לי. כן? נראה לי שלא. נראה לכם שלא? כן. איי, מיוטו. יש לנו אותו כבר. עכשיו אני, אמא תפתחי לי. יאללה, עכשיו אתה. אנרגיה? חשמל. אופל. לחימה. אני. יאללה. סוף סוף. סוף סוף. סוף סוף. באמת סוף סוף. נו, מה קורה פה? חכה. מה יש פה עכשיו? זהו. פתחת את החבילה האחרונה שלך. צופי, נו, יאללה. תעשה לנו מזל של פותחן ראשי. יאללה, זרוק. אחורה. אני. איזה אנרגיה? אני אחד, טוב? אתה אחד, אני אחד? טוב, יאללה. איזה אנרגיה? חשמל. אש. זוהר. זוהר, יאללה, אתה אחד, אני אחד. אוי, את זה אין לנו, נכון? יש? יש? כן. בטוח? אני... אחרון? לא. עכשיו אחרון? עכשיו, כן. מה הוא נסגר? אי מלא. אבל אתה יודע מה? בוא נעשה ככה. לי יש אחד, אני הצלחתי לשלוף אחד שהוא יותר ואני אפס. נדיר ומיוחד, ואתה אפס, וזה אומר שמי פותח את זה? אני. כן, אתה פותח. תפתחי לי. אתה רוצה לנסות לבד לפתוח? כן. איזה אנרגיה? חשמל. גם אני חושבת חשמל. אופל. היום אבא אמר לנו שאיזה מישהו שהוא כזה כל הזמן שולף קלפים, אמר שאם יוצא אופל אז כל הזמן יש קלף. קלף טוב, כאילו קלף נדיר. בוא נראה אם הוא צודק. מטפוד. פף. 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 תעת. תעת. וקלף אחרון. וואו! איזה יפה הוא! יש עוד אחד. לא, זה האחרון. אבל תראה איזה קלף יפה יצא לך וקלף נדיר. נראה לי שאתה ניצחת אותי. קלף שלך הרבה יותר שווה משלי. נכון? וואו, אתה בכיף. כל הכבוד על השליפה. מי ניצח? אני. אתה.